שוב שלום לכם, אנחנו במהדורה מיוחדת של העולם היום בעקבות האירועים האחרונים. לפני כשעה וחצי נפצע נהג רכב ישראלי אנוש בפיגוע ירי בצפון ים המלח. דקות לפני כן ירי לרכב נוסף במרחק קצר משם בלי נפגעים. המפגעים, כך מוסרים בצבא, נבלטו וכוחות הביטחון מבצעים סריקות במרחב בניסיון ללכוד אותם. האירועים האלה מצטרפים ליממה שבה נרשמה הסלמה ניכרת בשטחים אחרי פיגוע ירי אתמול שבו נרצחו האחים הלל ויגל יניב. והפרעות והצטות בחווארה, אנחנו ממהרים אליך, כתב המשטרה שלנו משה שטיינמץ, בזירת הפיגוע בצומת בית הערבה, אתה עם העדכונים האחרונים, משה. כן, יואב, בזירה השלישית של הפיגוע הזה עכשיו, בצומת אלמוג, מוקדם יותר היינו בצומת בית הערבה, זה פיגוע שהיה יכול להיגמר בתוצאה הרבה יותר קשה וטרגית, לא שמה שקרה כאן לא מספיק גרוע. הפיגוע הזה מתחיל לפני כשעה ו-40 דקות על כביש 90, קילומטר בערך מצפון לצומת בית הערבה. כנראה יותר ממחבל אחד מגיע ברכב ופותח באש תוך כדי נסיעה לעבר נהג ופוצע אותו אנוש, ממשיך, פונה מערבה לכביש מספר אחת, פותח באש לעבר מכונית נוספת בצומת בית הערבה, נהג הרכב שם לא נפגע, ואז מגיע לכאן לאזור צומת תלמוג ופותח באש על רכב הטיוטה שאתם רואים כאן מאחוריי. באותה מכונית ארבעה בני משפחה, אף אחד מהם למרבה המזל לא נפגע. זו בעצם הזירה השלישית של הפיגוע הזה. בני המשפחה מתארים שהם ראו בוודאות יותר ממחבל אחד, אבל אז הרכב של המחבל, כנראה המחבלים, ממשיך בנסיעה צפונה מאיתנו לכיוון היישוב ורד יריחו, משם אפשר להגיע גם לעיר יריחו, שם כבר מגיע כוח משטרה שמזהה את הרכב החשוד. המחבל רואה את השוטרים, יוצא מהמכונית, מצית אותה, שורף אותה ומתחיל להימלט רגלית לכיוון העיר יריחו. שם השוטרים מזהים מחבל אחד, למרות שעדי הראייה מתארים שראו יותר ממחבל אחד, לפחות שניים בתוך הרכב. השוטרים פותחים באש לעבר המחבל, הם עצמם לא מזהים פגיעה, אבל מערכת הביטחון מעודכנת שלבית החולים ביריחו הגיע פצוע ירי, וייתכן שזה אותו מחבל שהשוטרים ירו לעברו. הדבר הזה נבדק בשעה הזאת, כך או כך מאוד מאוד מתוח כאן כרגע. תוצאה קשה לפיגוע הזה, פצוע אנוש בזירה הראשונה ועוד שתי זירות, יואב, ללא נפגעים. משה, תודה. רועי שרון, כתבנו הצבאי, צהל למעשה עכשיו במרדף אחרי גם המחבל היחיד או החוליה הזאת, וגם אחרי המחבל שביצע את הפיגוע אתמול בחוואר. כן, בשומרון כמובן המאמצים מתמקדים בחיפוש אחרי המחבל שביצע אתמול את הפיגוע, והערב כרגע צהל מחתר את העיר יריחו, גם משהו שגזרה שלכאורה אנחנו לא רגילים לעסוק בה כל כך בשנים האחרונות, אבל חזרה לכותרות לא רק הערב, אלא גם לפני כחודש אחרי פיגוע בצומת אלמוג, שם המחבלים נמלטו למחנה פליטים בג'אבר, נמצא שם ליד יריחו, זה הסתיים בחיסול של החוליה. עכשיו צהל מחתר את יריחו, וייתכן שהמחבל נמלט לשם לאותו מחנה פליטים, אבל באמת כרגע המחבל שרף, הצית את הרכב שממנו הוא ביצע את הפיגוע, וסביר להניח שביריחו, גזרת יריחו, יש יותר כלים ויכולת לצהל לפעול כדי ללכוד את המחבל. בזה כרגע עסוקים בצהל, כמובן שהמאמץ העיקרי הוא למנוע פיגועים נוספים, כי אנחנו מדברים על החקיינות הזאת ועל הפיגועים בהשראה, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים יממה אחרי פיגוע בחווארה, עם שניים שנרצחים, פיגוע נוסף, הפעם בבקעת הירדן, כשהגזרה הזאת, כל יהודה ושומרון, מקבלת ארבעה גדודים לתגבור, מחשש לפיגועים נוספים. נורית יוחנן, כתבת הפלסטינית שלנו, הפלסטינית, סליחה, רואי, תודה. נורית, אנחנו רואים התפרעויות גם בדקות האחרונות בחווארה, שוב. נכון, באמת במקביל לדיווחים הפלסטינים לגבי הפיגוע ביריחו, ששם באמת גם הפלסטינים מדווחים על סגירה למעשה של כל הכניסות, ושוב נזכיר באמת יריחו עיר שקטה, שבשנים האחרונות אפילו ביקרו בישראלים כחלק מאיזשהו תיירות פנימית כזו באופן מאוד חריג, והנה היא שוב עולה לכותרות באירועים של טרור. לגבי חווארה, באמת בדקות האחרונות יש שימותים, לפי מה שאנחנו מבינים לא מדובר, בניגוד למה שקרה הלילה, לא מדובר על ישראלים או על איזשהו ניסיונות של ישראלים להצית כלי רכב של פלסטינים, אלא פלסטינים, תושבי המקום בעיקר, שמציתים פחים ודברים מהסוג הזה, ומנסים להתעמת עם הכוחות הרבים, הרבה מאוד חיילי צהל שנמצאים שם בשטח, וזה קורה ממש בדקות האחרונות. את היית היום בחווארה, עברת שם את היום, שוחחת עם התושבים, מה ראית, מה שמעת? אז חווארה באמת
בשעות האחרונות מנסה להתמודד עם לילה שהיה מאוד מאוד חריג גם בשביל התושבים. בחווארה כבר היו, ובכלל, בדבע שומרון היו מעשי נקם, הרבה פעמים אחרי פיגועי טרור קשים, אבל זה אירוע שהיה מאוד מאוד חריג גם באורך שלו, התחיל בשעה 6 בערב, נמשך עד כמעט חצות הלילה, גם מבחינת כמויות הישראלים שהשתתפו, מדברים על מאות, גם לאור הנזקים שנוצרו, אנחנו מדברים בסופו של דבר, היום כשעמדו את הנזקים, על בערך 40 בתים שניזוקו, 10 מתוכם שהוצטו, 260 כלי רכב שהוצטו, הרוג פלסטיני אחד מיירי באזור חווארה או באזור זאתר, עוד לא ברור באילו נסיבות, וכל זה קורה כשבעצם בגלל שכמה שעות קודם לכן היה שם פיגוע, הייתה נוכחות של צהל, כלומר האזור הזה לא היה נטוש מבחינה הבטחתית, ביטחונית, היו שם חיילים, היו שם אפילו, הייתה שם נוכחות חולפת של משטרה, והתושבים היום, תושבי חווארה שהתמודדו עם הדבר הזה בעיקר בהלם ומתארים את זה כאירוע חסר תקדים, הנה כמה ששורחו איתנו היום. تنايم عمرها 7 سنين على التخت مره واحده اجى الحجر في الكزاز واجى جنبها الحجر والكزاز عليها صارت تعيط واجت امي تهدي فيها تقولها عادي عادي وهي خايفه من الخوف وقضتها تعيط زي المره صراحه كانوا يعني زي المسعير كانوا يعني كثير يعني هجموا على البيوت وما مش بس بيتي حكي كثير سيارات وجيراننا كمان אנחנו שומעים את הדברים, האם כולם שם הופתעו, כל אנשים שדיברתי איתם הופתעו מעוצמת ההתפרעויות, או שהם הרגישו שזה עניין של זמן עד שיקרה משהו בסדר גודל כזה? הם שמעו, כמובן, הרבה מהם פשוט היו עובדים או חיים קרוב מאוד למקום הפיגוע, הם הבינו מהר מאוד את הפיגוע הקשה שהיה שם אתמול בצהריים, וחשבו שתהיה איזושהי תגובה, תגובת נקמה כזו, תגובה מהשטח, לא ציפו לאירוע בסדר הגודל הזה. זה מקום שיש בו הרבה מאוד חיכוכים, זה לא דבר חדש. כן, זה מקום, שוב, יש שם נוכחות צהלית קבועה, כיוון שיש שם גם יידוי אבנים על ישראלים מצד פלסטינים, יש שם הרבה מאוד אירועים, באמת, על בסיס שבועי כמעט יומיומי. היום, כמה שהייתה שם נוכחות צהלית לפני הלילה אתמול, היום זה הגיע באמת לשיאים בכל פינה שם, וזה לא מקטע מאוד ארוך, המקטע שעובר, שכביש 60 שעובר בתוך הכפר חווארה, היום היו שם חיילים בכל פינה, כשכל החנויות סגורות. לפי התושבים, ההנחיה לסגור את החנויות, ובכלל את כל הציר הראשי, לא החלטה שלהם, אלא משהו שהם קיבלו מישראל, סביר להניח שזה סוג התמודדות של ישראל עם האירוע הזה, כלומר פשוט לשתק את כל התנועה שם ואת כל האנשים שחיים שם במרחב, כדי למנוע עוד איזה אירוע שיבוא עוד פעם לעשות פרעות. הרבה מאוד בכירים היו שם, גם ישראלים, גם שר הביטחון גלנט שדיבר שם, וגם מהצד הפלסטיני, הרבה מאוד בכירים פלסטינים ביקרו שם את התושבים במהלך היום, גם סגנו של אבו מאזן בפתח מחמוד אלעלול, וגם משה אלשכם, הנה דברים שהוא אמר שם. אני הזה המסתתר המוג'וד في حوارة على أراضي فلسطينية إنما يعبث بالحياة الفلسطينية بحراسة الجند الإسرائيلية الإسرائيلي وحراسة البندقية الإسرائيلية ولولا ذلك لما استطاع المستوطن الإسرائيلي أن يدخل هذه البلدة اللي تحت الحراسة هذا أمر يجب أن تعيد إسرائيل تفكيرها في هذا الموضوع כלומר, האשמה של האיש הזה, שמילותיו עדיין מהדהדות בקרב הציבור באזור שכם, הוא אומר, האשמה כאן היא ממש לא רק על המתנחלים, אלא על ישראל כולה בעצם. נכון, וזה קולות שלא נשמעים רק משה שכם אברהים רמדאן, גם מתושבי חווארה. תושבי חווארה, מה שהם אומרים זה בעצם לא שלא היו חיילים, כשאותם ישראלים, אותם אזרחים ישראלים תקפו, היו חיילים, הם פשוט לא עזרו, או לא עזרו מספיק, או לטענת התושבים, אותם תושבי חווארה, השליחו גז מדמיע על הפלסטינים, ולא על מי שבא לתקוף. כלומר, הייתה שם תחושה של גם בזמן שכבר הייתה נוכחות צהלית, איזשהו מצד תושבים לפחות, איזושהי תחושה של כשל ושל חוסר יכולת להשתלט או להתמודד או לעשות איזשהם צעדים שיעזרו למצב הזה. חשוב כלומר, מדברים על חווארה, כי באמת חווארה הייתה המוקד, אנחנו מדברים על אירוע הרבה יותר היקפי, כלומר גם בכפרים מסביב, אסיראל קיבלי, הבורין, כפרים אחרים דרומית... ארבעה כפרים בסך הכל. כן, עוד כמה כפרים דרומית לשכם, גם שם הוצטו כמה כלי רכב, הוצטו מבנים, היו שם כל מיני ניסיונות נזקים למבנים ובתים, וניסיונות של ישראלים להגיע ולתקוף פלסטינים. האירוע הזה באמת התמקד שם באזור כביש 60 שעובר בתוך חווארה, אבל באמת היה רחב הרבה יותר. אוקיי, נורית יוחנן, תודה רבה לך על הדיבור, אחת הכתבת הפלסטינים שלנו. רונן מליס, פרשן כאן חדשות, לשעבר דובר צה"ל, שלום לך. שלום. תודה שאתה איתנו באולפן. קודם כל, התייחסות שלך לכל האירועים ביממה האחרונה, גם למה שראינו לפני כשעתיים בצפון ים המלח. קודם כל, נשתתף שוב בצערה של משפחת יניב, וכמובן נאחל החלמה מהירה לפצוע מהבקעה.
צריך להגיד שאנחנו מדברים כבר כמה שבועות על האירועים הקטנים האלה, שבסוף שמסתכלים עליהם בתמונה כללית, יש פה אירוע שהולך ונראה הרבה יותר חמור מה שהיינו רגילים אליו. יש פה אירוע שמצליב גזרות. מזרח ירושלים, האירועים שראינו אותו פיגוע נורא בנווה יעקב, וניסינו אותו פיגוע בעיר דוד, עזה, שאנחנו רואים חידוש של הירי, הודעה היום על יחידת הבלונים, כל מיני דברים שהם מראים, ההתעוררות של השטח, ויהודה ושומרון, ששבוע שעבר היה ניסיונות והצלחות צהליים, והשבוע, לצערנו, הצלחות של האויב. כשאתם מחברים את הדבר הזה ביחד, ערב הרמדאן, בתוך הלחץ הבינלאומי שקיים, הפסקת התיאום הביטחוני עם הפלסטינים, וכל הדברים האלה ביחד, הם שמים את הגזרה בנקודה, בצומת מאוד מאוד מורכבת, שאני חושב שממשלת ישראל, לפחות מה שאני מסתכל על ההתנהלות שלה בחודשיים האחרונים, לא שמה אותו בראש סדר העדיפות שלה. איך אני יודע את זה? אחד, לא ראיתי מספיק קבינטים שמתכנסים לגבי יהודה ושומרון, יכול להיות שהם התכנסו בסתר ואף אחד לא יודע. שתיים, נראה לי שהיינו עסוקים לא מעט בדברים שלא קשורים לביטחון באופן ישיר. ההפיכה המשפטית של נתניהו מצד אחד, וההסדרות סמוטריץ' גלנט, מי אחראי על איזה ציר ואיזה פעולה אחרת. Yeah. והדבר רביעי, אנחנו רואים את זה היום, שחלק מממשלת ישראל לא עומדת לצד ממשלת ישראל בהחלטות לגבי הפעולות שיש שם, אז זה נראה כאילו לא מדברים בצורה אחת אל מול האיומים. Yeah, בסופו של דבר, התחשב במה שראינו אתמול בחווארה, הצבא הוא אותו צבא, המשטרה היא אותה משטרה, כלומר, רק הפוליטיקאים והמתפרים הם שאשמים במצב הזה שנוצר, או שיש כאן איזה וקום שאתה יודע, אולי באמת זה בגלל העניינים במשרד הביטחון, כפי שאמרת, המאבק הזה על הסמכויות, אבל אתה יודע, אנשים בשטח הם אותם אנשים שיודעים איך להתמודד עם הפעולות האלה ברגע האמת. אמרה את זה נורית לפני שתי דקות, הייתי קצין המודיעין של שומרון, חווארה זה, לא רוצה להגיד הבית שלי, אבל בוודאי המסדרון לבית שלי במשך שנתיים. אני דבר כזה לא ראיתי, לא כשהייתי שם ולא בשנים האחרונות, אולי בתולדות מדינת ישראל, פגרום בתוך שטח שהצבא נמצא בתוכו. עכשיו, קודם כל, יש פה כישלון טקטי, שצריך לשאול את עצמנו איך הגענו אליו, יהיה תחקיר, ואני סומך על המפקדים, גם בצבא, גם במגב, גם במשטרה, להבין איך הגענו לנקודה כזאת שהכתובת על הקיר, ובכל זאת התוצאות הן התוצאות האלה. מצד שני, כמו שאמרת, זה אותו צבא, אותה משטרה, אותה גזרה, איך יכול להיות שהפעם זה קורה. ופה אני כן חושב שאי אפשר להתעלם מרוח גבית שמקבלים מפוליטיקאים, מאמירה שצריך לגבות מחיר, גם מבלתי מעורבים. עכשיו, אני לא מצליח להבין בכלל את ההיגיון המבצעי בזה, כן? מה שצריך להסיק את הצבא ואת המשטרה עכשיו, זה לתפוס את המרצחים, למצוא, אם יש חלילה, עוד התארגנויות לפיגועים נוספים, ולהיערך לחקיינות ולאירועים אחרים. במקום זה, מעסיקים אותם בשטויות, במצב שבו בוחרים אנשים רנדומלית ופוגעים בהם בצורה קבוצתית, והדבר הזה, לצערי, אני חושב שגם היום, ביום שאחרי, קיבל רוח גבית מפוליטיקאים, מבעלי תפקידים מרכזיים, שהיו מורים להגיד, הדבר הזה לא יכול לקרות לא בגזרה, לא בישראל בכלל, ולא בעם היהודי, אבל זה כבר הרבה יותר רחב מזה. באים חלק מהתושבים שם באזור שכם, ואומרים, אנחנו נוסעים בכביש הזה כל יום, מערכת הביטחון לא מטפלת בציר הבעייתי הזה, ופשוט נשבר לנו, סיר הלחץ התפוצץ. יכול להיות שזה היה באוויר בכל מקרה? אז תראה, אני הייתי שם באירועים, לצערי, שנהרגו בהם ישראלים גם בתקופות אחרות, וזה לא נגמר ככה. זה ציר מאוד בעייתי. זה ציר שעובר, שמחבר בין צומת תפוח לבין צומת אלון מורה, צומת יצר, תלוי לאן אתה רוצה להגיע. באמת נוסעים שם התושבים שנוסעים ליישובי גב האר באופן קבוע, במרחב שבו יש משני הצדדים חנויות ופלסטינים וכפר שוקק חיים בתוך אותה גזרה. זה אכן מקום מתוח מאוד ומורכב מאוד. והתפקיד של הצבא לספק שם ביטחון. אפשר לסלול עוקף, מדברים על זה לא מעט, הרבה מאוד שנים, מי ישלם כסף, מי לא, איך יעשו את זה, על איזה אדמה, אבל כרגע זאת הסיטואציה, ולא השתנה כלום ביומיים האחרונים בחווארה שלא היה שם ב-20 שנה האחרונות. והתוצאה הזאת היא משני הרובדים, גם פיגוע שצריך לראות שנייה מי עשה אותו ומה הרקע שקרה לו, אבל גם היום שאחרי הוא מצב שלא אמור לקרות וצריך לטפל בו ברמה הביטחונית. אני רוצה להגעת איתך ברשותך בנושא נוסף שקשור לסיפור אתמול בחווארה, וזה הפן התדמיתי למעשה של ישראל, הפן ההסברתי. אני רוצה שנראה כמה קטעים איך סיקרו את מה שקרה, גם למעשה את הפיגוע אתמול, פיגוע הרצחני הזה, וגם את ההתפרעות בחווארה בכמה ערוצים ברחבי העולם. בואו נראה ונמשיך את השיחה שלנו מיד. Israeli settlers in the occupied West Bank went on a rampage on Sunday evening in retaliation for what locals called a Palestinian terror attack. The rioters began burning Palestinian homes, cars, and businesses. I mean, I can't tell you the last time there were scenes like this where you just had, you know, groups of Israeli settlers going through Palestinian towns, burning homes. We had stories of Palestinian families having to be evacuated actually by Israeli soldiers.
אוקיי, רק שנייה, רונן, אני רוצה שנגיע גם שתי כותרות מאוד מעניינות מניו יורק טיימס ומלמונד הצרפתי, שני עיתונים בעלי השפעה בינלאומית רחבה מאוד. תראה את הלמונד, הם כותבים היום אחת הכותרות, כותרות המשנה למעשה, באתר שלהם, הגדה המערבית הכבושה, הצבא הישראלי נותר ללא תגובה מול אלימות המתנחלים, קיצונים יהודים הובילו פעולת ענישה לאחר שפלסטיני הרק שני מתיישבים, זה קרה תחת עינם של חיילים בבסיס צבאי סמוך. בוא נראה את הכותרת של ניו יורק טיימס. הגדה המערבית על הקצה בעקבות התקפת נקמה לאחר הרג שני אחים, מתיישבים שרפו והשחיתו מאות מכוניות ובתים בארבעה כפרים פלסטינים, והאזור נערך להמשך האלימות. כלומר, שאנחנו מסתכלים על התקשורת הבינלאומית, המסגור פה די ברור, מה שמקבל את הכותרות זה הסיפור בחווארה, העניין של הפיגועים פחות מעניין אותם, נדחק לשוליים במקרה הטוב ולא עוסקים בו במקרה הפחות טוב. מה אפשר לעשות כדי לתקן את הנזק הזה? זה בוודאי תמונות שלא עושות טוב לישראל, ומצד שני... צריך להגיד שזה גם מצטלם בצורה שהתקשורת מאוד מאוד אוהבת, כן? אני לא צריך, לא מקבל הטפות לא מלמונד ולא מניו יורק טיימס, שהתעסקו בעניינים שלהם, הם בגדול... אבל זה יכול משפיע על הציבור הבינלאומי. בוודאי, אבל הם לא יודעים מסקר, הם מראש מסקרים את ישראל בצורה מורכבת, ואני שנייה שם אותם בצד. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל עם אצבעות שמופנות אלינו. האם אנחנו רוצים להיראות ככה? האם זה הגיוני שיש ועידה בינלאומית בחסות אמריקאית בירדן, ושרים בממשלת ישראל אומרים, עזבו מה שקרה שם, שישאר שם, זה לא מעניין. התמונות האלה בוודאי לא מוסיפות כבוד לישראל, אבל לא בגלל זה הן צריכות להדיר שינה מעינינו. הן צריכות להדיר משינה מעינינו, כי לא יכול להיות שאנחנו, יהודים וישראלים, נקבל תמונות כאלה, גם אם זה כנקמה, וגם אם זה הוצאת רגרסיה, וגם אם כל הדברים האחרים, כמצב שיכול להתקיים. זה לא יכול לקרות. ועל זה כמובן, יש את המחיר הבינלאומי. עכשיו, אני חושב שלפני שהולכים למה כתוב בעיתונים, צריך לשאול את עצמנו, האם הצעדים שממשלת ישראל עושה בשבועות האחרונים, סביב הסדרת ההתיישבות הצעירה, או יישובים חדשים, בנייה ביהודה ושומרון, מה שאנחנו רואים עכשיו באביתר, שהוא מראש יישוב שיש בו בעיית הסדרה, והוא לא חוקי, מראש אנחנו מתחילים את זה בנקודה מאוד בעייתית בעולם. ופה האצבעות שמופנות הם למר הסברה ומר ביטחון. בישראל זה אותו בן אדם, הוא ראש הממשלה. הוא האיש שיודע להסביר את ישראל הכי טוב, והאיש שלאורך שנים הצטייר כמי שאחראי על הביטחון הישראלי. ופה נשאלת שאלה, איפה הוא? למה לא קורא את השרים שלו לסדר? למה אנחנו לא מוקיעים כממשלת דברים? כי זה הדברים שיכולים לעמוד מול הכותרת הזאת. שוב, לא בטוח שנשנה את מה יכתוב עורך הלמונד, עורך הניו יורק טיימס, אבל באצבעות שנסתכל על עצמנו, כן. אולי נרגיש עם עצמנו. נגיד שראש הממשלה, זמן קצר אחרי שהתחילו הפרעות האלה, קרא לאנשים לא לקחת את החוק לידיים, הוא גם אמר את זה היום על בימת הכנסת. מי שראינו שלקח לו הרבה מאוד זמן לעשות את זה, לא פחות מ-12 שעות, זה שר המשטרה. בן גביר, מה אתה חושב על העניין הזה? תראה, שר הביטחון לאומי הוא אדם שאני תמיד מזהץ לו, הוא האיש בישראל עם הזמן הכי קצר בין זיהוי של אירוע לבין ציוץ. ופה פתאום 12 שעות הוא לא היה מחובר למכשיר, לא הייתה לו קליטה, לא הייתה לו יכולת לצייץ. אני חושב שאיך שראינו את הבכירים מאוד בממשלה אותי מתנהגים ביממה האחרונה, צריך להדיר שינה בראש ובראשונה מראש הממשלה. כי הוא לא מקבל גיבוי, הם מאוד, לא, גם אם לא מעודדים ואומרים שזה דבר טוב, הם בוודאי בוודאי לא מגנים את זה בעוצמה, שצריך לגנות את זה. אני רק חושב מה היה קורה עם פיגועים מהסוג הזה, קוראים בממשלה הקודמת, yeah. איך השרים האלה היו מגיבים, וכל הדבר הזה ביחד, ושוב, וראינו את זה גם בקבינטים האחרונים, הקריאה לנקמה, לחומות מגן, כל מיני סיסמאות, האנשים האלה פגשו את המציאות לראשונה בחייהם, דיברנו על זה לא מעט, כשהם יישבו בכיסא שלהם, הם יבינו שלצערי, הטרור לא בוחר את ראשי הממשלה שלו. הטרור רוצה להרוג יהודים וישראלים באשר הם, ונגד זה צריכים להילחם כל ממשלות ישראל, אני מקווה שנדע לעשות את זה. כן, ובכל זאת ראינו גם את ראש הממשלה, גם את שר הביטחון גלנט, מתייחסים זמן קצר אחרי שהתחילו הפרעות האלה, ומבקשים לא לקחת את החוק לידיים. רונן מנליס, תודה רבה לך. תודה. שמואל רונטסר, פרשננו, שלום לך. שלום, ערב טוב. הקשר בין הרפורמה, המחאה וההסלמה, יש חוט מקשר בין שלושת האירועים הכבירים האלה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים. תראה, יש כמובן שיש חוט מקשר בין כל דבר, ואם אני אתחבר לדבריו של רונן, יש לנו ממשלה ששרי התיישבו לא מזמן בכיסאות שלהם, נדמה שחלקם עדיין לא הבינו על איזה כיסא הם יושבים. כלומר, לא עשו את השיפט הזה, החשיבתי, הנדרש מאנשים שעוברים מתפקיד של פוליטיקאים במרוץ של בחירות, או מתפקיד של חברי כנסת, לתפקיד ממלכתי שיש סביבו אחריות. השרים האלה נחשפו בשבועות האחרונים גם לכל מיני תדרוכים של קצינים בכירים, שאמרו להם שהתרחישים הביטחוניים שעומדים על הפרק הם תרחישים ביטחוניים שחלקם קשים. אנחנו נמצאים בימים שהם ימים לא פשוטים, אחרי שני פיגועים לא נעימים, אבל כבר עברנו ימים הרבה יותר קשים אלה. אנחנו יודעים לדמיין, ולצהל יש תרחישים שכוללים גם ימים שיש בהם הרבה יותר הרוגים ופצועים. אנחנו יכולים להגיע לעשרות, ובתרחישים של מלחמה גם למאות.
אז צריך לקחת בחשבון שקודם כל המצב שאנחנו נמצאים בו כרגע הוא ערב הסלמה ועדיין לא הסלמה כוללת, ואנחנו צריכים להבין שאם אנחנו מגיבים בצורה כל כך חריפה לערב הסלמה, לא ברור בדיוק איך נתנהל בהסלמה כוללת. אז מה קורה במקרה, ואנחנו נגרים פה באמת להסלמה, ישראל צריכה לצאת למבצע, ויש כאן עימות רחב מאוד עם הפלסטינים, עם איזה אתגרים למעשה, אולי גם בזירה הבינלאומית, ישראל צריכה להתמודד במצב כזה. אני רוצה להחזיר אותנו 20 שנה אחורה לראש הממשלה אריאל שרון, וזה נכון שבממשלה הנוכחית שרון הוא לא במיוחד פופולרי, ונוהגים להזכיר את ההתנתקות, אבל עוד לפני ההתנתקות שרון היה אחראי להתמודדות עם האינטיפאדה השנייה, והוא זה שהוציא את ישראל לחומת מגן. אריאל שרון, כאשר נכנס לתפקידו כראש ממשלה, היה מצולק מהימים שלו כשר ביטחון בימי מלחמת לבנון הראשונה, והוא ידע שלא נכנסים למבצע צבאי ולא נכנסים לאימות כולל, בלי שמאבטחים שני אגפים. אחד, לכידות בחברה הישראלית, והשני, תמיכה אמריקאית. שני הדברים האלה נצרבו בזיכרונו ממלחמת לבנון, הוא הקפיד עליהם מאוד בתחילת האינטיפאדה השנייה, ולא יצא לחומת מגן עד אשר לא היה בטוח שהציבור הישראלי כולו מאחוריו, ושתמיכת הממשל האמריקאי נתונה לו. נדמה לי שאנחנו נמצאים היום ברגע שבו לממשלת ישראל המכהנת יהיה קשה מאוד להבטיח אפילו אחד משני האגפים האלה. זו ממשלה שאם מחר נגזר עלינו להיכנס לאימות, אימות גדול בזירה הפלסטינית, או חלילה גם אימותים בדרום עם עזה או בצפון עם חיזבאללה. זו ממשלה שאין מאחוריה תחושה של לכידות לאומית, אלא תחושה של קרע ופיצול, וזו ממשלה שתתקבל לקבל גיבוי גם מהממשל האמריקאי. אז תראה, נגיע לממשל האמריקאי, מה יכולה לעשות הממשלה במצב הזה שאנחנו רואים שהפיצול בה הולך וגדל? ראינו גם היום את בן גביר שלא הסכים להגיע לדיון 40 חתיבות בכנסת. תראה, זה דבר שאנחנו מדברים עליו השכם והערב. הצורך להשקיט את הרוחות בכל מה שקשור ליוזמות הממשלתיות, הן בהקשר לרפורמה המשפטית והן כל מיני יוזמות אחרות, הוא צורך חיוני ודחוף למי שרוצה להשיג לכידות של עם ישראל. מי שאומר, אני יכול לחיות בלי לכידות, ואני מוכן להיכנס לאימות, כולל לאימות אלים בלי לכידות, אז שימשיך במהלכיו. אבל אם רוצים להחזיר את תחושת הלכידות למדינת ישראל, אי אפשר להחזיר אותה כאשר הממשלה הזאת ממשיכה להתנהל באותה אגרסיביות בהקשר לחקיקה. אנחנו רואים מכתבים של לוחמים מיחידות עילית, של אנשי מודיעין, אם מדינת ישראל צריכה להיכנס לאימות בתנאים האלה, זה מצב פתיחה מאוד לא טוב לממשלה, ואם זה לא טוב לממשלה, בהקשר הזה זה לא טוב גם לאזרחים. מבט לוושינגטון, כתבנו המדיני עמיחי שטיין דיווח בצהריים, שביממה האחרונה נערכו כמה שיחות בין גורמים אמריקנים וישראלים. אמריקנים הביעו תנחומים על הפיגוע והנרצחים בפיגוע בחווארה, אבל גם דחקו בישראל לנסות ולהרגיע מתנחלים שהתפרעו בחווארה. מה אנחנו יכולים ללמוד על ההתנהלות האמריקנית מול ישראל בשבועות האחרונים וביממה האחרונה בפרט? אני יכול לומר את זה כך, גם האמריקאים מאוד מודאגים ממה שקורה פה, וגם האמריקאים כמו חלק גדול מהמנהיגים בציבור הישראלי שאיננו מתומכי הממשלה, לא בדיוק יודעים מה לעשות עם האירוע הזה. כלומר, הם רואים שניצבת מול הממשלה שהיא לא כמו ממשלות אחרות, שמתנהלת בצורה שהם לא יודעים לגמרי להסביר אותה. זו ממשלה שנכנסה לתפקיד כרוח שערה. רוח שערה יש בה לפעמים גם אלמנטים חיוביים של רצון לשנות ולשנות מהר, אבל האמריקאים צריכים להתמודד פה עם אירוע. הם לא יודעים בדיוק איך לאלף את ממשלת נתניהו. הם קצת בונים על ראש הממשלה וקצת תוהים האם זה נתניהו שהם הכירו. שמול רוזר, תודה רבה לך. אנחנו ממהרים עכשיו למשה שטיימץ, כתבנו בצומת בית הערבה, זירת הפיגוע. משה. בשלב מסוים, באחד מפאתי העיר יריחו, באחד הצירים שמובילים לעיר יריחו, הבחנו ברכב שרוף, שהבנו שזה הרכב שבעצם ביצע את הפיגוע על פי הנתונים שהיו בידינו. וכמו כן, באותו שלב זיהינו מספר מחבלים בסמוך לרכב. ביצענו ירי לכיוון המחבלים, ותוך כדי ביצוע ירי לכיוון המחבלים, זיהינו רכב נוסף שמגיע מכיוון העיר יריחו, ובעצם מחלץ את המחבלים בנוסף לכוחות חילוץ והצלה שהגיעו מכיוון העיר יריחו. בשלב זה הגיעו כוחות מתוגברים של הצבא, של הגדוד, ובעצם העברנו המשך טיפול לכוחות צבא בעיר יריחו. יש לכם התראות? תודה רבה. משה, משה. אוקיי.
יואב, אנחנו מהזירה השנייה של הפיגוע הזה בצומת בית הערבה, וכפי ששמענו כאן ממפקד תחנת מעלה אדומים, עדכון בעצם שאנחנו מקבלים ממנו זה שהשוטרים שפגשו את המחבלים נמלטים מהרכב באזור ורד יריחו, זיהו שם מספר מחבלים. הדיווח מבית החולים ביריחו הוא על מפגע, על מחבל אחד בעצם שנפגע, אדם אחד, עוד לא ברור לגמרי אם זה המחבל, כך שאנחנו יכולים לומר ברמה גבוהה של ודאות שיש מחבלים מהפיגוע הזה שלא נפגעו ובעצם מסתובבים חופשי בשלב הזה. אנחנו, יואב, מקודם הראינו לכם את הזירה השלישית, את הרכב השלישי שנפגע, זה הרכב השני שנפגע כאן בצומת בית הערבה. אתם יכולים לראות 3 פגיעות ירי בדלת נהג הרכב, אבל הנהג עצמו, למרבה המזל, לא ברור איך, לא נפגע מהירי. אחרי הירי לעברו, המחבלים מתקדמים להמשך הכביש, ממש מאות בודדים של מטרים, ופוגשים את הרכב של המשפחה שראינו מקודם, יורים לעברם. הם אחר כך מתקדמים לתחנת הדלק בצומת תלמוג, והמחבלים פונים ימינה לכיוון ורד יריחו. תמונת המצב כרגע, כן. מספר מחבלים בפיגוע הזה, כמה מהם חופשיים. משה, האם אנחנו יודעים משהו על אותו רכב חילוץ שלפי מפקד תחנת מעלה אדומים למעשה מילט את אותם מחבלים או מחבל שביצעו את הפיגוע? אז עדיין לא כל כך ברור בשלב הזה. אנחנו יודעים שרכב השברולט שאיתו הם הגיעו וביצעו את הפיגוע הוצט ונשרף על ידם. מכאן ואילך עדיין אנחנו לפחות לא יודעים לאן הם המשיכו. משה שטיין, הצטה, תחזור לכאן בהמשך. תודה רבה לך על הדיווח הזה. עכשיו הפוגה קצרה מהעניינים הבוערים כאן. אנחנו יוצאים לסיור היומי שלנו מסביב לעולם רק ב-80 שניות. הנה. El clamor principal en esta marcha es defender al INE y con ello defender la transparencia de las elecciones. que son más profundas, llegando a tener hasta 5 metros de profundidad y bien elaboradas, que pertenecen a la élite de la cultura chancay. בית המשפט בצרפת גזר השבוע 6 שנות מאסר על אחד הזמרים המרוקנים המפורסמים בעולם לאחר שהורשע באונס. הפרשה הזאת זכתה לתשומת לב אדירה במרוקו ובעולם הערבי, והביאה לשינוי חסר תקדים בשיח הערבי על זכויות האישה. ואנחנו רוצים לשאול, האם מדובר כאן בנקודת מפנה אמיתית, או שבסופו של דבר הקולות השמרניים יגברו על אלה שקוראים לשינוי? שלום רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי. שלום, שלום זהבי. אז קודם כל, תקיפה ואונס, רק 6 שנות מאסר, למה? נכון, אז תראה, קודם כל אנחנו מדברים על סעד למג'רד. באמת, yeah. אחד מזמרי הפופ הגדולים בעולם הערבי, האהודים והאהובים, שבשנים האחרונות מסתבך לא אחת. ההסתבכות הזאת כמובן היא המפורסמת ביותר. אנחנו מדברים על מקרה מ-2016, לורה בריול, צעירה צרפתייה שהוא הכיר במועדון, הוא לוקח אותה למלון שלו, ולפי הגרסה שלה הוא אונס אותה, תוקף אותה מינית. לפי מה שאני מבין בהמשך לשאלתך, התשובה לכך היא שלא היו ראיות פורנזיות, כלומר זה גרסה מול גרסה ולכן רק 6 שנות מאסר. צריך לומר שבאמת הסיפור הזה מעורר הרבה עדים בעולם הערבי, בגלל שלאיש הזה, לסעד למג'רד, יש לא מעט אוהדים, מעריצים, מיליונים, אפילו עשרות מיליונים, אם לא יותר.
ולכן יש מי שטוען, כאמור, שנעשה לו סוג של עוול. אני רוצה להראות לך ולצופים מה אומר עורך הדין שלו, שמסביר למה לדעתו גזר הדין הזה, 6 שנות מאסר, אחרי 7 שעות של דיונים, 7 שעות של דיונים בבית המשפט בצרפת, הוא פשוט לא מוצדק. הנה. الحكم الذي صدر بحق سعد المجرد ليس فقط مبالغا فيه أو مفرطا ولكن لا يتوافق مع حقيقة القضية المحكمة قررت إعطاء الأفضلية لرواية السيد بريو على حساب السيد المجرد إن المحكمة قررت هذا الحكم بغياب أي أدلة مادية حول ما حصل في تلك الغرفة الفندقية وبإعطاء الحق لرواية وليس لرواية أخرى כן, אז הוא מסביר את זה. אגב, רק תיקון, אמרתי לה, לורה בריול, לורה פריול. אוקיי. כי אתה בת 20 שזה קרה. וזה קרה בפריז גם, נגיד. כן. עכשיו, הדברים שאנחנו שומעים מהעורך דין הם די ברורים, כלומר, זה לא מפתיע אותנו, אבל אתה סיפרת שהתמיכה בו הייתה, אפשר להגיד, די גדולה גם בעולם הערבי. אפילו המלך, מלך מרוקו, תמך בו, ועזר לו לגייס כסף כדי לגייס עורך דין. ואתה טענת בעצם שיש כאן איזושהי בשורה בכל זאת לכל הסיפור של מעמד האישה בעולם הערבי. אתה עדיין חושב כך? תראה, אנחנו לא מדברים על הסיפור של סעד למג'ד בפעם הראשונה. הסיפור הזה הוא סוג של, אם תרצה, נייר לקמוס או אבן דרך בכל מה שקשור למאבק של תנועת המיטו בעולם הערבי. כי יש פה דפוס חוזר, זה לא פעם ראשונה שהוא נאשם, אפילו הוא נכנס לכלא לתקופה קצרה, ב-2018 גם כן, בעבור אישומים דומים של תקיפה מינית ואונס. אבל אני חושב שהדבר המרכזי שקרה מאז שהסיפור הזה התפוצץ בשנים האחרונות, שאנחנו רואים יותר ויותר גילויים נגדו, אפילו שיש את האוהדים הרבים שלו. אתה יודע, אחרי למשל שהוא יצא מהכלא ב-2018, תחנות רדיו בעולם הערבי, גם במרוקו וגם מחוץ לה, החרימו שירים שלו אחרי קמפיינים ברשתות החברתיות. זה דבר שהוא באמת מעניין. שראינו גם גברים מתבטאים בזכותו? גם. סליחה, נגדו. נגדו. עכשיו, נגיד, הזכרת את מלך מרוקו, שבאמת לפי הפרסומים ב-2016 נהנה לקריאות של משפחתו לסייע במימון או שכר טרחה של ההגנה עליו. אבל צריך להגיד שבאמת אנחנו רואים גם הרבה מאוד קולות נגדו, על אף האהדה והאהבה הגדולה אליו. ואני רוצה להראות לך בהקשר הזה מה נאמר ממש בשבוע האחרון בערוץ לרביה, גם המגישה, גם עיתונאית מרוקנית שנמצאת בצרפת, הנה מה שהן אומרות. ولا يمكن ان اقول لسعد سعد انت ابن بلدي وانت مغربي مثلي وانا معك لا لا يمكن هناك امراه يعني محور الكلام امراه تعرضت للعنف من انني كامراه يمكن ان اشفق عليه لانه وضع نفسه في هذه الورطه وبانه كان يعلم بانه تحت تاثير المخدرات هو بيصير عنيف ويصبح شخصا اخر الموضوع ما في حياد هنا الوصف الوحيد والدقيق هو انه هذا شخص مغتصب ودين بالقانون وحكم بالقانون ايضا وفي كمان ضحايا ما نقدر نتجاهل مأساتهم אתה יודע מה זה מזכיר לי? תראה, שנה שעברה גם הייתה סערה מאוד גדולה, אז אמרת אליסה הלבנונית פתאום צילמה קליפ איתו, ואליסה שידועה בתמיכה שלה בזכויות נשים קיבלה קיתונות של ביקורת, איך את מצטלמת איתו ואיך את עושה קליפ איתו עם בן אדם שנאשם במעשים כאלה והורשע ויש נגדו משפט שמתנהל, אבל גם יש את הצד השני מן הסתם. רגע, גם אגב, רק נגיד, רוב הקולות שאנחנו רואים שיוצאים נגדו, זה, אני מניח שזה קולות של נשים. כן, אבל יש גם גברים. כן. אבל רוצה להראות לך באמת את הצד השני. עכשיו, לא מעט אומנים בעולם הערבי, גם במרוקו, יצאו להגנתו. טוענים שנעשה לו, ואני רוצה להקריא לך אחד מהאומנים האלה, שאומר חתם אמור, חבר שלו. תראה מה הוא כותב. עין דומד והלב נשבר על מה שקורה למקופחים. האל יקה עליך, סעד, יעניק לך סבלנות ויחזק אותך. זה מחשבון האינסטגרם עם תמונה שלהם. ואני רוצה לשמיע לך עוד כמה קולות כדי להבין שהתמונה פה, מה שנקרא, היא מתחלקת לשני הכיוונים. حكم كان غلط الحمد لله الله فرجها والله يفرج عليه سعد مجرد ولد بلادنا اخونا الوحيد اللي قدر يوصل الاغنيه المغربيه للعالميه الله يفكر به في احكام تدفع عليها الفلوس البنت ديت يعني اتعرفت عليه وطلعت معاه الاوتيل وشربوا سوا وتم تقبلها قبلة طويلة كيف يكون هناك اختصاب بعد كده هو كان ואני רוצה להגיד את משפט האחרון. עצם זה שמתנהל דיון כזה בעולם הערבי, זה דבר שאני חושב שהוא כבר מבשר על שינוי שקורה, שהסיפור הזה כבר נמצא בחוץ, ולא, אתה יודע, מתנהל במחשכים,
בחברות שבדרך כלל הן חברות מאוד שמרניות, כן. שמעדיפות לסגור סיפורים כאלה, מה שנקרא, הרחק מעיני התקשורת, ובטח מהרשתות החברתיות והציוצים שם. כן, אז השיח חשוב, אבל המאבק לזכויות האישה ודאי בעולם עדיין, הערבי. לחלוטין, יש עוד דרך ארוכה ביותר. דרך ארוכה, כן. זהו, עד כאן העולם היום שלנו לערב זה. את כל התכנים שלנו אפשר למצוא בחינם בכאן בוקס, האפליקציה לטלוויזיות חכמות. עכשיו שני תשדירים ומיד אחר כך כותרות חדשות הערב עם טלי מורן.